אני נוסע ככה שנה, אורלי. הלו. אבל תמצאת עליה בתל אביב. הכוננות... אותו משמיד לא, אבל... אף אחד לא עובר את הממם, אתה רואה את הכבאים? אף אחד לא עובר את הממם בביצה. תודה רבה. רימון אחד עומד את כולכם. תודה רבה ישראל. היית שם בניסוי? אבל רואים משהו? רואים אחות. כמו במטוס, כמו אני רואה על הפרקה, עדיין מצטרך לישון כדי... לא, עולה על 8, 1, 5.